שלום, קהילה יקרה, אז היום, כמו שהבטחתי לכם פעם קודמת, אנחנו הולכים לדבר על נושא סופר מעניין, וזה איך לגרום לכלב שלנו לאהוב אותנו הכי בעולם. אנחנו הולכים לדבר על 10 דרכים, כמובן, עוד פעם בסדר רנדומלי, של מה אנחנו יכולים לעשות בשביל שהכלב שלנו יעוף עלינו יותר ויותר. שנייה לפני שאני צוללת פנימה, כמובן, מזכירה לכם, פתחתי פטריון, אז אם אתם אוהבים את כל מה שאני מעלה, אני יותר מאשמח אם תיכנסו, תתמכו, הפרק הזה יעלה גם לשם, בשביל שאני אוכל להמשיך להוציא את התכנים האלה ולהעלות לכם אותם כל שבוע מחדש, וכמובן, כמובן, אם אתם אוהבים את הסרטון, תעשו שייר, תעשו לייק, זה מאוד מאוד חשוב לי, ויאללה, בואו נצלול פנימה, בלי כל הברברת שלי מסביב. אז כמו שאמרנו, איך לגרום לכלבים שלנו לאהוב אותנו הכי בעולם? 10 דרכים שיעשו את החיים הרבה יותר קלים. אז קודם כל, דבר ראשון שאני רוצה שנדבר עליו, זה זמן איכות. אין מה לעשות, זה משהו שחוזר גם במוטיבים חוזרים, כל פעם אנחנו מדברים על זה בצורה זו או אחרת, לתת לכלב שלנו תשומת לב. חברים, אל תשכחו את הדבר הזה, זה מאוד מאוד חשוב. תחשבו שהחיים של הכלבים שלנו הם קצרים, בסדר? אז זה שהכלב שלנו נמצא בסלון ופשוט שוכב שם, זה נחמד, אבל אני רוצה שתזכרו בכלבים שלנו. תחשבו כמה הכלבים שלנו אוהבים אותנו וכמה הם צמאים לקשר וליחס הזה. אז כמובן שזה טיולים. הרבה פעמים אנחנו יוצאים עם הטלפון שלנו לטיול, לא מתייחסים לכלב, נכון? או נכנסים לגינת כלבים ופשוט יושבים בצורה הזאת. מה יותר מדהים מלהיות עם הכלב שאנחנו מטיילים? לתקשר איתו, להביא לו חטיפים, לחזק אותו על כל מיני דברים, לצאת אולי למקומות חדשים, אם אנחנו עושים ספורט, לצאת לרוץ עם הכלב שלנו, לייצר את כל התקשורת הזאת שיכולה להיות, ולשחק עם הכלב שלנו, חברים, שוב, זה כל כך חשוב להבין, אני רואה את זה כל כך הרבה פעמים, אנחנו מביאים כלב או מביאים גור, בהתחלה מתלהבים ממנו, ואז ההתלהבות יורדת, וזהו, והוא פשוט נשאר שם, בסלון, אז חברים, קצת, 5 דקות ביום, לא יותר מזה. קחו צעצוע, צחקו עם הכלב. הוא לא אוהב צעצועים, עוד פעם, תעבדו קצת עם חטיפים, תלמדו קצת פקודות, אבל תביאו תשומת לב לכלב שלכם. אתם לא תאמינו איזה שינוי אתם תראו, וכמה הכלב יתחיל יותר לרצות להיות איתכם. הדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו, זה כמובן, כמובן, העובדה ש... כלבים הם חיות חברתיות, וזה מאוד מאוד מתקשר לנו לדבר הקודם. עכשיו, מה זה אומר חיה חברתית? חשוב לי שנבין את העניין הזה, שקודם כל אם נחזור לאבות אבותיהם של הכלבים, שהרי הם הזאבים, זאבים חיים במבנה להקתי. עכשיו, היום אנחנו גם יודעים, דיברנו על זה, מי שרוצה, יש את הפרק השלם, אני שמה אותו פה של, האם זה להקה, או בעצם משהו שנקרא חברה, אוקיי? שזה משהו שהיום במדע הרבה יותר מתייחסים לזה כקבוצה, אבל חשוב להבין שגם הכלבים היום, וזה משהו שנשאר מאבות אבותיהם, אוהבים להיות ביחד, אוקיי? זאבים לצורך העניין ישנים אחד עם השני, מתקרבלים אחד עם השני, האינטראקציות כל הזמן נמצאות שם. זאב בודד, זה מונח מדהים ויפה בספרים, אבל זאב בודד קיים רק אם הוא רוצה לעזוב עכשיו לצורך העניין, את המעגל המשפחתי שלו ולצאת ולהקים לו תא משפחתי חדש, אז נראה כמובן את הזאב הבודד שיפגוש את הזאבה הבודדה, וביחד הם יקימו את הקבוצה החדשה שלהם, אוקיי? את הלהקה שלהם. אבל הכלבים תמיד תמיד יחפשו להיות איתנו. לכן מאוד מאוד חשוב שתהיה לנו נוכחות, אוקיי? חברים, אני הרבה פעמים שומעת, בעיקר מלקוחות, בניתי לכלב שלי מקום מדהים בגג. או שיש לו את כל מה שהוא צריך בתוך הגינה שלו, יש לו גינה ענקית, אבל הוא כל הזמן בוכה והוא כל הזמן רוצה להיכנס הביתה. כי זה לא משנה כמה תשקיעו וזה לא משנה מה תבנו. הדבר שבאמת באמת חשוב לכלב שלכם זה אתם, זה הנוכחות שלכם וזה להיות איתכם באותו האזור, אוקיי? בין אם זה בסלון, בין אם זה כשאתם הולכים לישון. אוקיי, שוב, אני לא אומרת שאתם חייבים לישון כפיות עם הכלב, אתם יכולים, אין עם זה שום דבר בעייתי, אבל לפחות אם אתם רואים שהכלב מחפש אתכם, תעשו לו מקום איתכם בחדר, תעשו פינה, שיוכל לישון. גם פה אני שנייה מסתייגת ואני שמה כוכבית מאוד מאוד גדולה. חשוב, חשוב, חשוב כמובן גם לעודד עצמאות. אנחנו מדברים על זה המון בשביל למנוע תלות וחרדות נטישה, אבל מעבר לזה ביום יום, אם אנחנו יודעים שהכלב שלנו לא תלותי ועצמאי, אין דבר יותר ממדהים אם הוא יהיה איתנו בסלון במקום מרכזי ולא באיזושהי פינה. אם כשנלך לישון הוא יהיה איתנו בחדר, שוב, הוא לא חייב להיות על המיטה, הוא יכול להיות לידינו, אבל לייצר את הדבר הזה.
הכלב שלנו הוא חלק מהמשפחה, וזה משהו שמאוד מאוד חשוב שנזכור. הדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו זה הגנה. הגנה זה מילה מאוד מאוד גדולה, אבל מה היא מסמנת? תחשבו שבשביל שהכלב שלנו יוכל לאהוב אותנו ולסמוך עלינו, אנחנו חייבים לבנות לו ביטחון, נכון? כי בעצם אם לכלב שלי אין ביטחון, איך הכלב שלי יכול לסמוך עליי, ואיך הוא יכול להתחיל לייצר איתי קשר ולדעת שאני תמיד אהיה שם בשבילו? אז הדבר הראשון שמאוד מאוד חשוב, זה ללמוד ולהבין את השפת גוף של הכלבים שלנו. אנחנו נעשה פרק שלם על הנושא, אבל עוד לפני שאני צוללת פנימה לתוך שפת גוף, שזה כמובן עולם ומלואו, חברים, אתם חיים עם הכלבים שלכם שנים. אני בטוחה שכל אחד מכם כבר מכיר את הניואנסים הקטנים של מתי הכלב מרגיש בנוח, מתי הוא לא מרגיש בנוח, מתי הוא מפחד, מתי הוא עצבני, אוקיי? ואני אפילו לא נכנסת פה לשפת גוף, אבל כל אחד פה מכיר את הכלב שלו, וגם אם לא, קחו זמן בטיולים שלכם להבין, להבין איך נראה הזנב של הכלב ברגע שהוא מפחד. האם הוא ירוד? האם הוא חצי ירוד? מה קורה כשהכלב שלי דרוך? האם האזניים שלו עומדות? לא עומדות? זה משהו שמאוד מאוד חשוב שנשים לב אליו. אנחנו נרצה גם לעזור לכלב שלנו בסיטואציות לחוצות. זה משהו שכל כך חשוב בשביל שהוא יוכל לסמוך עלינו, בשביל שנוכל לבנות ביטחון. אני רוצה שתחשבו על זה. יוצא לי גם הרבה פעמים לראות אנשים שנכנסים לגינת כלבים, כי נכון, לימדו אותנו שגינת כלבים זה כיף, הכלב צריך לשחק בגינת כלבים, אבל הכלב לא מעוניין להיות בגינת כלבים. או שהוא נמצא ליד השער ומת לצאת, או שהוא יושב לידינו בספסל, הבעלים שלו, ואנחנו ממשיכים לשבת שם, כי יצאנו לטיול החברתי שלנו, כי נהיינו חבורה, כי אנחנו יוצאים אותם אנשים באותם שעות, אבל הכלב לא רוצה להיות שם, ואני או שאני יושבת בטלפון שלי, או שאני מדברת עם החברי גינה שלי, אבל מה יוצא לכלב שלי? הוא מבין שהוא לא רוצה להיות במקום הזה, הוא דבוק אליי, אז במקום שאני אקום ואביא לו תשומת לב, ואולי בכלל אצא מהגינה, אני לא מתייחסת אליו, אז איך הוא יכול לבנות ביטחון? אותו דבר מגע, חברים, אני חושבת שהדוגמה הקלאסית זה ילדים וגורים, אנחנו רואים את זה הכי הרבה שמה. כשמישהו רץ לכלב שלי, בעיקר אם הוא גור והוא מאוד מאוד חמוד, זה לא בטוח שהכלב שלי אוהב את כל ה... אומי גאד, איזה מתוק, ואני אתפוס לו בראש. חברים, תקשיבו לכלב שלכם, תראו את השפת גוף שלו, תראו אם הוא נהיה לחוץ, אם הכלב פתאום קופה או מתרחק, אם הוא מפעק הרבה, אוקיי? בעצם פיעוק זה אומר שהכלב שלי מנסה להרגיע את עצמו, תרחיקו אותו מהסיטואציה, אוקיי? הוא לא חייב להיות עם הילדים, וגם אם הילדים קופצים אליו, תסבירו לילדים שיש דרך לגשת, שלא רצים בכל הכוח. תביאו לכלב לבחור אם הוא רוצה לייצר איתם את המגע או לא. אנחנו מדברים על זה המון בחשיפה הדרגתית כשאנחנו מדברים בקורס גורים, כמה חשוב לעשות הצפה הדרגתית בשביל שלא יהפכו להיות לנו בעיות התנהגות אחרי זה. כן, אז חברים, גם פה, שאם יש להם גורים, כמובן שיש את הקורס של הגורים שנכנס לעומק של כל מה שאנחנו צריכים שקשור לחשיפה, אני אשים קישור שלו בתגובות, שווה הצצה. וכמו שאמרנו קודם, גם גינות כלבים, תקשיבו לכלב שלכם. אם הוא לא רוצה להיות בגינת כלבים, הכל בסדר. אפשר לצאת, אפשר לשחק איתו קצת בדשא, אפשר קצת לרוץ איתו, אפשר להביא איתנו כדור אם הוא אוהב צעצועים, ואם הוא לא אוהב צעצועים, אז עוד פעם חטיפים, לעבוד קצת על פקודות, אבל תתחילו להקשיב לכלב שלכם בשביל שהוא ילמד שהוא יכול לסמוך עליכם, ואם הוא לא רוצה להיות בסיטואציה מסוימת, זה בסדר, אתם בתור הבעלים שלו תהיו שם ותוכלו להרחיק אותו מהסיטואציה הזאת. הדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו זה דיבור ומגע, בדיוק כמו מה שזה נשמע, זה מה שזה, אני יודעת שזה נשמע אולי קצת הזוי, בעיקר למישהו שזה פעם ראשונה שהוא הביא את הכלב, שאנחנו מדברים עם הכלבים שלנו, אבל חברים, מחקרים היום מראים בסריקות מוח של MRI שעושים, שכשאנחנו מדברים עם הכלבים שלהם, הם משחררים את אותו אוקסיטוצין, אוקיי? שזה הורמון של אהבה, זה הורמון של אכפתיות. עכשיו יותר מזה, כמה שהקול שלנו יותר גבוה ויותר שמח, אנחנו רואים שהכלב יותר ויותר רוצה לקבל את תשומת לב הזאת שלנו, ויותר ויותר רוצה בקרבה שלנו. אז חברים, שיחות עומק, זה הזמן. אין שום בעיה לדבר עם הכלב. גם אם הוא לא מבין מילה במילה, תאמינו לי שהוא מבין את האינטונציה ואת הטון שלכם. ליטופים, חברים, אותו הסיפור. שוב, גם פה אני שנייה מסתייגת, חיבוקים, כל מה שנועל, נכון? אנחנו כל הזמן מדברים על זה. כלבים, שוב, רוב הכלבים, לא כל הכלבים, פחות אוהבים את זה, כי זה נכנס למצב של אילחם או ברח, נכון? כי אנחנו בעצם חוסמים להם את האופציה. שוב,
כל אחד, כמו שאמרנו קודם, מכיר את השפת גוף של הכלב שלו. אם הכלב שלכם אוהב חיבוקים, בעיקר אם זה כלב שאולי יותר קטן ואוהב להיות על הידיים, אין שום בעיה. כלבים אחרים שאתם רואים שאולי הם מסתייגים או קצת קופאים, אז לא, אבל חברים, שוב, ללטף מאחורי האוזניים, יש המון עצבים, כלבים מאוד מאוד אוהבים את זה. בבטן, חברים, גם זה, עכשיו גם פה, שימו לב, אם הכלב יתהפך על הבטן וקפה מתוך פחד, זה לא הזמן ללטף. אבל אם הכלב בא והוא מרגיש בנוח ומביא לכם את הבטן שלו, זה מדהים, אוקיי? תייצרו מגע עם הכלב. זה מאוד מאוד חשוב. כמה שיותר נדבר וכמה שיהיה לנו יותר מגע פיזי עם הכלב, שוב, תמיד תקשיבו לשפת גוף של הכלב, אני חוזרת, זה חשוב. אתם תראו שהכלב שלכם יתחבר ויואב אתכם יותר ויותר. והדבר הבא, ויש פה משפט מפוצץ, ואני רוצה שניכנס למשפט הזה, כי אני יודעת שלהרבה יש מה להגיד על זה, ואני שומעת את זה המון, אבל חשוב לי, ואני עכשיו אפרק את זה, ואני אסביר למה הכוונה, שכולנו, אחרי הסרטון הזה, נבין, כלב הוא לא ילד, סימן קריאה. עכשיו, אני רוצה שניכנס לזה פנימה. זה שהכלבות שלי הן לא הילדות שלי, לא אומר שאני אוהבת אותן פחות, לא אומר שאני לא אביא את העולם ואני אעשה הכל בשבילה. ממש לא. אבל מה שזה כן אומר, שאני יודעת לכבד את הטבע שלהם. ואני מבינה שהכלבות שלי הן כלבות. ובשונה ממני, בת אדם, אוקיי? או תינוקת, או ילדה, או ילד, הצרכים של הכלבים שלי מאוד מאוד שונים מהצרכים שלי. קודם כל, הכלבות שלי זה לא צעצוע. זה שזה נחמד לקנות עכשיו מלא סמלות, מפונפנות ודברים כאלה, זה נחמד. לקנות נעליים קטנות לגשם, זה לא בטוח נעים לכלב שלי. עכשיו שוב, ברור לי שאם יש כלבים שקר להם בחורף, אין שום בעיה לשים סוודר. אני לא מדברת על המצבים האלה. אני מדברת על הקיצון של להביא כלב, להלביש לו שרשרות, לשים לו לק בצבע ורוד, אוקיי? וקוקיות. זה לא מה שהכלב שלנו אוהב. תאמינו לי שלכלב שלכם לא אכפת באיזה צבע הסוודר שלבשתם לו. לכלבים שהוא פוגש בחוץ כנראה גם פחות מעניין אותם. וחשוב שנבין את זה, שזה שזה חמוד ומתוק לנו, ואולי זה גם מצטלם נהדר לאינסטוש או לפייסבוק, לא אומר שהכלב שלי לא סובל מזה. ואם אני אוהבת את הכלב שלי בדיוק כמו שאני טוענת, ואני אומרת שהכלב שלי או הילד שלי, הדבר האחרון שאני רוצה לעשות שהכלב שלי יסבול. ואני יודעת שיש אנשים שקשה להם לשמוע את זה, אבל חשוב לי להעביר את הנקודה הזאת, ואני גם מאוד אשמח לשמוע בתגובות מה אתם חושבים על הנושא הזה, בעיקר אנשים שאולי מלבישים או יש להם דעה קצת אחרת, אני יותר מאשמח לנהל איתכם דיון בתגובות על העניין הזה. הדבר הבא שחשוב שנבין, שלכלבים שלנו יש תקשורת כלבית, אוקיי? איך שאני מתקשרת עם הילדים שלי ואיך שאני מתקשרת עם הכלבות שלי, זה שתי דברים שונים. אני לא יכולה לצפות לאותו הדבר. לצורך העניין, כשהכלבות שלי מריחות פיפי, אני לא אעיף אותם כי זה מסריח, כי סביר להניח שאם אחת מהבנות שלי הייתה באה ומתחילה להריח טוסיק של אנשים אחרים, או מנסה להסניף פיפי בדשא, הייתה פה בעיה רצינית. יכול להיות שגם היו מביאים לי רווחה, אני לא יודעת. אבל אם הכלבות שלי עושות את זה, זה עולם מלוא, כי ככה הן מתקשרות, כי כשהן מריחות פיפי, הן לא מריחות משהו מסריח, הן מריחות את כל מה שהן צריכות לדעת על הכלב שעבר שם. מה המצב הבריאותי שלו? מה הוא אכל? האם הוא בעניין של זיווג? איך הוא מרגיש? מי הבעלים שלו? האם הוא חדש בשכונה? וכל כך הרבה מידע. מי שרוצה, יש הרצאה שלמה, אני שמה פה קישור, כמובן שאתם יכולים לראות את זה, של לראות את העולם דרך האף של כמה הדבר הזה חשוב וכמה זה רשת חברתית של הכלבים שלנו. והדבר הנוסף זה טיולים בבוץ. עכשיו שוב, אני לא אומרת שאנחנו צריכים להסתובב עכשיו עם הכלב וכל פעם שיש גשם, איזה כיף, אנחנו רצים לבוץ והכלב שלי מלא בבוץ וחוזר. לא, אבל פעם בהכל בסדר. הכלבים שלנו לא עשויים מסוכר, בדיוק כמונו, אנחנו יכולים לצאת החוצה. והרבה כלבים אוהבים בוץ, כלבים אוהבים לרוץ בבוץ. תנו להם את זה. זה חשוב, זה כל כך חשוב, זה כל כך שווה את האושר של הכלבים שלכם. שוב, אני לא אומרת כל יום, ברור לי לגמרי שאני לא יכולה לצאת עם הכלבות שלי שיחזרו כמו חזירי בר, כשאני צריכה לצאת לעבודה אחרי הטיול בוקר. ברור לי שלא, אבל לקחת סופש, יום אחד, לשים מעיל גשם, לצאת עם הכלבות, ושהם באמת באמת ייהנו, זה אחד הדברים המדהימים שאתם יכולים לעשות לכלבים שלכם. ומאוד מאוד חשוב לי שנזכור את העניין הזה. הדבר הבא שאני רוצה שניכנס פנימה זה האופי של הכלב, אבל שנייה לפני שאני נכנסת, אם אתם שומעים רשרושים ברקע או המסך טיפה זז, לולו החתולה פה משגעת את הדברים,
ופשוט לא בא לי לעצור את ההקלטה, אז אני מצטערת מראש. מקווה שלא שומעים, אנחנו נראה את זה בסוף הסרטון, ויכול להיות שאני פשוט נראית קצת משוגעת שמדמיינת דברים, אבל שתדעו שבעצם לולו החתולה פה ברקע. וזהו, שנייה, אני צוללת פנימה, ואופי הכלב, זה הדבר הבא שרצינו לדבר עליו. אז קודם כל חשוב להבין שכל כלב זה עולם ומלואו, אוקיי? זה משהו שחשוב שנבין. כן, יש כלבים שהם מגזע שונה, כן, יש איזה שהם תכונות אופי מסוימות, בעיקר אם הבאנו כלב שהוא גזעי, אבל אני רוצה שנזכור עוד פעם, שכל כלב זה עולם ומלואו. אם יש פה חברים שיש להם כמה כלבים, אני גם יותר מאשמח, אם תכתבו בתגובות מה אתם רואים שונה בהתנהגות של הכלב שלכם בין אחד לשני, כי הם מאוד מאוד שונים. יהיו כלבים שלמשל ירצו יותר פרטיות, אוקיי? למשל אני אקח עוד פעם את קאיה, אחת הכלבות שלי. עכשיו כשהיא כבר טיפה מזדקנת והיא בת שבע, יותר מחפשת אותי, יותר עולה, אבל היא כלבה שמאוד מאוד לא אוהבה מגע. זאת אומרת, היא אוהבת את השקט שלה, את הפינה שלה, ואני מכבדת את זה. לעומת זאת למשל סנסה, היא רק מחפשת קרבה, רק תלטפו אותה, רק תחבקו אותה, רק תביאו לה מגע. תקראו את הכלבים שלכם, תבינו מתי הם רוצים מה. אם הם רוצים שנייה לשבת בפינה לבד, הכל בסדר, לא צריך לאנוס את עצמנו עליהם. יכול להיות שעכשיו הם מחפשים את המגע והם באים ושמים עלינו את הראש, זה הזמן, תיתנו להם שנייה את תשומת לב, שזה הדבר הראשון שדיברנו. אל תזיזו אותם כי אתם רואים עכשיו טלוויזיה, כי אתם תקועים עכשיו בטלפון. לא, תנו להם את השתי דקות. אתם לא מבינים כמה הבדל יכול לעשות על עיטוף הקטן הזה שתביאו להם, אפילו סתם על הראש. תבינו מה מפחיד את הכלב שלנו, תראו איך הכל מתקשר לנו ביחד. הרי אם אני אדע ממה הכלב שלי מפחד, אני אוכל או להימנע מהסיטואציות האלה, או להתרחק איתו מהסיטואציות. ואז מה הכלב שלי ילמד, שזה מה שהתחלנו לדבר עליו קודם, איך לסמוך עליי, אוקיי? ואם הכלב שלי יכול לסמוך עליי, הוא מתחיל לבנות ביטחון, והוא מבין שאני מספקת לו הגנה. אז תחשבו כמה עמוק הקשר שלנו מתחיל להיות. אתם רואים איך כל הדברים האלה מתחברים לנו ביחד? הדבר הרביעי שאני רוצה לדבר עליו, מה קורה אם הכלב שלנו כבר נמצא בפחד? אוקיי? איך אנחנו מרגיעים את הכלב שלנו? אז הדבר הראשון שאני רוצה לשמוע, ופה יש, אני תמיד שומעת שתי גישות, ואני רוצה שאנחנו נפרק אותם. אם הכלב שלי מאוד מאוד מפחד, ועכשיו אני מתחילה להרגיע אותו, אז הרבה מאוד מאלפים יבואו ויגידו לכם, אל תעשו את זה, כי אתם בעצם מחזקים את הפחד שלו. אז קודם כל חשוב לי שנבין, מבחינה מדעית, ואני אסביר מה קורה פה בסיפור, אי אפשר לחזק רגש. אי אפשר. כן אפשר לחזק התנהגות. עכשיו, מה זה אומר? ופה אני רוצה שאם הייתם טיפה פחות קשובים, תהיו קשובים ותנסו להבין למה הכוונה שלי. אם הכלב שלי מפחד, לצורך העניין, אין שום בעיה שאני ארגיע אותו. אוקיי? אין שום בעיה שאני אבוא, שאני אלטף אותו, אבל אני לא אעשה את זה קודם כל בכוח. מה זה אומר בכוח? קודם כל, כמו שאמרנו קודם, אני לא אנעל אותו, אוקיי? כי אז אין לו מה לעשות בסיטואציה, והדבר הבא שאני אנסה לעשות זה לשדר יציבות, אוקיי? אני לא אתחיל לרחם עליו במסכן ושבת ירגע והכל יהיה לא, חברים, ממש ממש לא, כי מה שכלבים מחפשים זה יציבות. אם הם רואים שאנחנו יציבים, ואם הם רואים שאין פה שום היסטריה או שום סיפור בסיטואציה, הם מבינים שאין פה ביג דיל, אין עניין גדול. אז אם הבעלים שלי לא מפחדים, ואם יש לי למשל כלב אחר שהוא יציב, הכל בסדר, ואז גם הם לאט לאט מתחילים להירגע. אין שום בעיה אם הכלב שלי מפחד לבוא וללטף ולהביא לו תשומת לב. ואני רוצה שנייה לחזור עוד פעם למשפט הראשון ולהסביר לכם מתי הכוונה, ואולי להפיל לכם את הסימון של איפה הטעות אצל הרבה מאלפים נובעת ולעשות סדר. למשל אם הכלב שלי שנייה לא מפחד, אלא מתפרץ, למשל על כלב אחר, ריאקטיביות ברצועה, זו דוגמה מעולה. נובח, נובח, נובח. עכשיו, אם אני מנסה להרגיע את הכלב שלי בסיטואציה הזאת, כלומר לתפוס אותו ולעשות חמוד, איזה מתוק, מה אני עושה? אני לא מחזקת את הרגש, אני מחזקת את ההתנהגות. כי בעצם, למה אני מביאה פה אישור? תחשבו שהכלב שלי יתפרץ, ואני עושה לו, די, מתוקי, ומביאה לו תשומת לב. אז מה אני מחזקת את ההתנהגות של ההתפרצות, אוקיי? אז זה משהו שלא נרצה לעשות, וזה ההבדל הדק. אבל לא כשהכלב שלנו מפחד מהסיטואציה. שוב, מזכירה, אין שום בעיה להרגיע אותו, אבל אנחנו עושים את זה במצב יציב. אנחנו לא מתחילים את הקוצ'י, פוצ'י, מוצ'י, כל יהיה בסדר. לא, אנחנו משדרים יציבות לכלב שלנו.
זה מאוד מאוד חשוב. הדבר השלישי שאני רוצה שנדבר עליו, זה האכלות. וחברים, העניין של האכלות חוזר אצלנו כמעט בכל פרק שאנחנו עושים, במוטיב חוזר, כי זה הכל מתחיל ונגמר באכלות, אוקיי? דבר הראשון, ארוחות מסודרות. דיברנו על זה קודם בהמון הרצאות, אני לא הולכת להיכנס ולהרחיב פה, אם אתם רוצים באמת, כמעט כל פרק שתפתחו, לא משנה על איזה נושא הוא מדבר, אנחנו מדברים על האכלות. רק מזכירה, בעצם כלבים בוגרים בדרך כלל פעמיים ביום, גורים 3 פעמים ביום, וגורים מאוד מאוד קטנים, אפשר אפילו יותר. אנחנו נכנסים גם לזה לעומק בקורס של הגורים, למי שרוצה, מעבר ללמה זה יגרום לכלב שלנו לאהוב אותנו, שזה מה שאנחנו מדברים עכשיו, איך זה בעצם תורם, ואיך אנחנו עובדים עם הדבר הזה, למה שאתם רוצים, לא, רק יכולים לחשוב עליו. החל מצרכים בבית, הרס, נשכנות, הכל מתחיל ונגמר באכלות. מי שרוצה, עוד פעם חברים פה עם גורים, יש את הקישור לקורס גורים, אנחנו נכנסים שם לעומק, אבל פה אני רוצה שנבין את העניין הזה. תחשבו שמבחינת הכלב שלי, אם אני מאכילה אותו בעצם, מה הוא כל הזמן רואה? אני, טניה, הבעלים שלו, מביאה לו אוכל. אני מביאה לו אוכל עוד יום ועוד יום ועוד יום. לאוכל יש ערך. האוכל לא סתם מפוזר בבית. ומה הכלב שלי מקשר? שטניה מאכילה אותי. טניה מאכילה אותי. טניה מאכילה אותי. תחשבו מה זה מתחיל לייצר אצל הכלב שלנו בראש. יותר מזה, גם האכלה מהיד. עכשיו גם פה אני שמה כוכבית מאוד מאוד קריטית. תימנעו מאם הכלב לא אוכל עכשיו להתחיל להביא לו מהיד, כי מהר מאוד נבנה הרגל, והכלב לא אוכל רק אם אתם מאכילים אותו מהיד. הכוונה פה היא לא לזה, הכוונה היא, למשל עוד פעם אנחנו עובדים על איזה שהם טריקים, אנחנו מתחילים לעשות משהו, חטיפים מהיד, אוקיי? הדבר הזה מאוד מאוד יוצר קשר ומאוד מאוד מחבר את הבונד ביניכם. אין כמו חיזוקים שעובדים עם חטיפים, אנחנו גם פה מצרפת לכם פרק שלם שדיברנו על חיזוקים חיוביים, מה זה אומר לעשות סדר בבלגן למי שרוצה לראות, ואיך משתמשים בזה נכון, ואיך להיזהר ממלכודות של לא להשתמש בהם נכון. אז שוב, הסרטון פה למעלה למי שרוצה על חיזוקים, יכול להיכנס ולראות. הדבר השני שאנחנו הולכים לדבר עליו, זה הליכה משותפת. חברים, גם זה לוקח אותנו ומקשר אותנו להתחלה, להתחלה, להתחלה. החשיבות הגדולה שיש לטיולים. תחשבו על זה, הרבה פעמים עוד פעם, יש לנו שגרה, אין לנו זמן, החיים, כל אחד והחיים שלו, ולא תמיד יש לנו זמן להיות עם הכלב שלנו, אבל מה לעשות? מהרגע שלקחנו כלב, התחייבנו לפחות למשהו אחד, נכון? התחייבנו לשלושה טיולים ביום. אז לפחות בטיולים האלה אני רוצה שתיקחו וגם תכתבו לי בתגובות, אם אתם רואים איזשהו שינוי, אני יותר מאשמח. תיקחו את הטיולים האלה, ורק בטיולים, במקום להיות בטלפון, תהיו עם הכלב. כל פעם שהוא למשל מעיף אליכם מבט, סתם הוא הלך ועכשיו הוא החזיר מבט והסתכל לכם בעיניים, תחזקו את זה. עכשיו, זה לא חייב להיות אפילו עם חטיף, זה יכול להיות עם מילה טובה, זה יכול להיות כלב טוב, זה יכול להיות ליטוף, זה יכול להיות כל אחד מהדברים שדיברנו קודם, אבל תחזקו את ההתנהגות הזאת. אתם זוכרים שאנחנו כל הזמן מדברים על זה שהתנהגות שאנחנו מחזקים את התדירות שלה הולכת ועולה? אז הנה לכם חברים שהכלב שלהם יותר עצמאי ויותר בורח, תתחילו לחזק על המבט. זה הדברים הכי קטנים האלה שיש. שחררתם את הכלב למשל בגינת כלבים והוא חזר אליכם? תחזקו אותו על זה שהוא חזר, גם אם לא ביקשתם. וגם אם כן ביקשתם, תביאו חטיף. תחזקו על ההתנהגות של החזרה של הכלב שלכם אליכם, שהוא בוחר להיות איתכם. ולגבי מי מוביל בטיול, גם זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אתם זוכרים שדיברנו על עניין של ביטחון והגנה? הכל בסדר אם מדי פעם נלך גם לכיוון שהכלב רוצה. שוב, גם פה שמה כוכבית גדולה, אני לא מצפה מכם עכשיו להתחיל לטייל לכל כיוון ולכל עץ שהכלב רוצה, ממש ממש לא, אבל פעם בהם אתם הולכים והוא רוצה שנייה לשנות כיוון, או שאולי הוא רוצה טיפה יותר להריח, כי דיברנו קודם שמבחינתו על להריח, זה בעצם להכיר ולהבין מה קרה שם, תנו לו, תסמכו עליו, שיוכל לסמוך עליכם שאתם מבינים אותו, ומבינים גם מה הרצונות שלו בסיפור. והדבר הבא שאני רוצה שנדבר עליו זה שפת גוף, זה גם מחזיר אותנו לעניין הזה. שוב, אני מבטיחה שאנחנו נעשה, אני עוד לא החלטתי אם זה יהיה פרק או אולי הרצאה בלייב על שפת גוף, אבל שפת גוף זה משהו שהוא כל כך כל כך חשוב. אני חוזרת ואומרת, כל כלב יש לו את הדברים הקטנים שלו, שיותר מחשוב שתיקחו את הזמן להבין מה מפחיד את הכלב שלכם, מה מלחיץ אותו.
לשים לב להתנהגות שלו, אבל כן יש גם כל מיני סימנים שהם מאוד מאוד אוניברסליים. למשל, שימו לב אם הכלב שלכם לחוץ. מה הוא עושה? איזה סימנים? אנחנו הרבה מאוד פעמים נראה כלבים שהם לחוצים או שהם מלחיתים, אוקיי? למשל, אם לא חם להם ומתחילים לעשות... כנראה שהכלב מאוד מאוד בלחץ. פיוקים, אוקיי? אם אתם רואים שהכלב שלכם לא עייף, אתם נמצאים איפשהו, והכלב כל שנייה ככה, כנראה שהכלב בלחץ והוא מנסה לשדר לכם שהוא לחוץ. זה משהו שמאוד מאוד חשוב שתשימו לב לדבר הזה. עוד פעם, כמו שאמרנו קודם, שימו לב לכלבים, אם הם רוצים מכם משהו. עכשיו, גם אם זה תשומת לב, והכלב בא והוא רוצה סתם שתתייחסו אליו, גם אם זה עוד פעם באותה גינת כלבים, תביאו לכלב יחס, אל תתעלמו מהכלבים שלכם. אני מזכירה לכם, הם לא נמצאים פה כמות שנים גבוהה כמונו. אל תעשו דברים שיכול להיות שאחרי זה תתחרטו. תביאו לכלב שלכם את היחס שמגיע לו. זה סופר סופר חשוב. והכי חשוב, תנסו להבין את השפה של הכלב שלכם. תבינו מה הכלב שלכם מנסה להגיד לכם. אני בטוחה שעוד פעם, כל אחד פה בנה את השפה הסודית שלו עם הכלב שלו. ואם אתם עדיין מסתכלים על הכלב ובטוחים שאין לכם שמץ של מושג מה הוא רוצה, תתחילו לעקוב. כלבים הם תבניתיים, אתם זוכרים? אנחנו כל הזמן מדברים על זה. תראו מה ההתנהגויות, מה הפרצופים שהכלב שלכם מציע בכל סיטואציה. תתחילו ללמוד אותו, תתחילו לבנות את השפה המשותפת הזאת ביניכם. זה מאוד מאוד חשוב. אתם תראו איך הכלב שלכם יתחיל לאהוב אתכם יותר ויותר ויותר. עכשיו, כמובן שאם אהבתם את זה, יש גם את הקורס של היסודות לאילוף שעובד, שאנחנו נכנסים פנימה לעומק של העומק של העומק של איך בונים הכל נכון, איך בונים קשר, איך בונים מוטיבציה ואיך גומרים, גורמים לכלבים שלנו להקשיב לנו ולעבוד איתנו בצורה הכי נכונה שיש ולייצר את הכלבים הכי מאוזנים שיכולים להיות. אז גם כמובן קישור לקורס של היסודות אני משאירה פה בתגובות. וחברים, מזכירה לכם, מי שעדיין לא התחיל לעקוב, אם אתם אוהבים את הסרטון, תלחצו על עקוב בשביל להישאר מעודכנים לסרטונים הבאים שיוצאים. אם אהבתם, תעשו לייק, תתחילו לעקוב אחריי בפייסבוק, באינסטגרם. אני די חדשה באינסטגרם, אני כל הזמן אומרת את זה. כנראה שאני קצת מבוגרת לעניין הזה ופחות מבינה. אז גם יותר מאשמח אם למישהו יש איזה שהם טיפים, רעיונות, מה עושים באינסטגרם בשביל לקדם את זה. אני יותר מאשמח לשמוע. וזהו, ניפגש בפרק הבא.